שבאתה, איזה יופי. בקור כזה? תן לי את זה. אבל לא צריך את המטאטא כזה בשביל מה. בוא תיכנס. בדיוק שמתי מים. לו היית מודיע לי קודם, הייתי מכינה משהו. הייתי עושה איזה פשטידה עם פטריות. הנה יתה עם העוגה. זה נפלא. אלה הם הנכדים שלי, אין להם זמן לצלצל לסבתא. לאן אתה הולך? בוא, שי, מה יש לך קוצים בתחת? תיקח חוגה, אותך זה לא יהרוג. הלו סבתא,